זה בשבילך. שרון גיא, שפתחה את סטודיו שסק. לא. תראו איזה יופי. רגע, זה שני חלקים? לא, רגע, זה שמלה. שמלה ועליונית? שמלה לגמרי, זו שמלה לגמרי שמורכבת משני חלקים. לשמלה הזאת מחוברים... זה הכל מחובר. כן, כן, מחוברות כרטיסיות הברכה האלו, תראו, שהן מתכתבות, הפפיון הזה מתכתב עם מה שקורה פה. פפיון מהמם. כן, וזה מדהים, ויש לה שמלות בכלל, היא עובדת מאוד יפה עם סריגים ועם הריגים. שמלה נורא קולית. תראו, רגע. אני הייתי מסכימה להתלבש ככה. בצדק. וכל אחת מוזמנת... זה הכי לא את, זה הכי לא ורדרדות וזה. לא, אבל יש משהו מאוד מחוספס בשריג האפור הזה, שזרוק עליהם מין חצאית מלמלה. זה כאילו, עם מגפיים מגושמות, הכי קייט מוס. נכון, את צודקת. או עם אולסטאר היסטריות, והמחירים שלה נעים מ-180 ל-280 שקלים. באמת, וכרטיסי הברכה, דיברתי עליהם, תראו זה יופי, כל אחת יכולה לאחל לעצמה. מה, זה מגיע עם כרטיסי ברכה? זה מגיע עם כרטיסי הברכה לכבוד החג. ועוד סטודיו אחד אחרון, לפני שאני עוברת לתכשיטים שאתם...